בעניין הזה של המכירה אנחנו מסיימים סכסוך, סכסוך דמים כזה. דמים. שמלווה אותנו לאורך כל השנים בפרשת ועד הבית הזו שמדובר בו. והדבר הזה הפריע לנהל את הכיכר להביא לבידי סיום תביעתו של שיף לתשלום פיצויים גם של 70 מיליון שקל. כל אלה שיודעים להביא כסף מהבית שיביאו לי. עכשיו הדבר החשוב ביותר כאן לומר לכל חברי המועצה, אני אומר את זה גם לך, אין קשר במה שאני עושה היום לבין תכנון. עיריית תל אביב יפו סוברנית להחליט מה היא עושה באזור כיכר אתרים ואיזה תוכנית היא מקדמת. במסגרת זאת התחיל הליך של תכנון. התכנון של הדבר הזה נועד להביא בדיוק לדברים האלה. לא רק שהוא לא פוגע בבריכת גורדון, התכנון נועד לפתוח את המעבר לים, התכנון נועד להסביר את כל הבעיות שנוצרות עם שטח ציבורי הרחב סביב העניין הזה, והתכנון עדיין מתקיים. והמקום לדבר על התוכנית הוא לא בעניין מכירת החניון. וזאת, זה טבע הסיפור האמיתי. ולכן, גם במסגרת הזאת, עוד יהיה דיונים רבים מאוד אם התוכנית תהיה כזאת או אחרת. אין בתוכנית הזאת שום דבר שהוא חורג מתוכנית המתאר של העיר תל אביב יפו. כך שאף אחד לא יקבל יותר או יקבל פחות, האחוזים ברורים, הכל לפי תוכנית המתאר, לא ניתן כאן במסגרת זאת למישהו משהו יותר ממה שמגיע לו. אבל לאורך כל השנים בא אליי הציבור הרחב, לא מספר אינטרסנטים קטן שבצורך העניין כרגע נמצא כאן וצועק. כל הציבור הרחב אומר לי, תפתור כבר את בעיית כיכר אתרים. אם מסכימים, זה יבוצע במסגרת התוכנית, ועל זה, ועל זה ידובר במסגרת התוכנית, ולא במסגרת מכירת החניון. ואת הדבר הזה צריך להבין, וכל מי שמספר שהולכים לפגוע בבריכת גורדון, משקר. וכל מי שאומר שיש פה משהו חוץ מאשר ניסיון להסביר אורבנית את הסיפור הזה, כי הדבר הקל ביותר, הדבר הקל ביותר לי זה לא לעשות כלום, לא לעשות כלום. גם כשהלכתי לשפץ את רחובי בנבירות היו לי פה צעקות, פגיעה בעצים וכל מיני דברים. גם כשפתחנו את שי עגנון, גם כשהלכנו להשאיר את הטיילת, הקימו לי הפגנות גדולות. גם כשהלכנו, כל דבר שאנחנו עושים, יש כאלה שבאים וצועקים. אבל הטיילת היא טיילת נפלאה, ובריכת גורדון צעקו בי בריכה נפלאה. בקיצור, רחוב אבן גבירול הוא רחוב נפלא, ואנחנו נתכנן כמיטב יכולתנו את התוכנית הטובה ביותר עבור כיכר אתרים.